לילה טוב לכם, אנחנו עם חדשות הלילה, התוכנית החדשה של ערוץ 20, התוכנית שתסגור את הלילה, תסקר את חדשות היום, מדי לילה אנחנו נהיה איתכם כאן, בשעה 11 נלווה אתכם, נסכם ביחד איתכם את כל אירועי היום, את כל הדברים שהתרחשו, גם דברים פוליטיים, גם דברים ביטחוניים, וגם כמובן את הסיפורים הבלעדיים שיש אצלנו כאן בערוץ 20. רוצה להגיד ערב טוב, ארץ צדוק, אתה תלווה אותי בחדשות הלילה הערב. ערב טוב. כבוד גדול עבורנו שאתה נמצא איתנו כאן. אנחנו מיד כמובן נמשיך לענייני היום, אבל קודם לכן, החשיפה של בועז גולן הערב כאן בסיפור המרכזי, רכב היוקרה שנוסע עליו שר החוץ, גבי אשכנזי, איתנו על קו הטלפון כעת, בועז גולן. בועז, לילה טוב. לילה טוב, אלל. אז למי שבטעות פספס, בוא תספר לנו באמת על איזה רכב נוסע גבי אשכנזי. מה שבטוח שגבי אשכנזי לא מפספס, והוא נוהג מזה חודשים לעלות על רכב מסוג אאודי 8. נעשה סדר למי שלא בקי ברכב הספציפי הזה. מדובר באאודי 8 בדיוק כמו שיש לראש הממשלה בנימין נתניהו, וגם לחליפי גנץ, שלא מתי נסיים את תפקיד החליפי. צריך לזכור שמדובר בכלי רכב משוריינים, ממוגני ירי, שעלות כל רכב כזה מעל 3 מיליון שקלים. משרד החוץ מחזיק 3 כלי רכב כאלה המיועדים לליווי בלבד של ראשי מדינות, של דיפלומטים בכירים מאוד, טראמפ לובה ברכב הזה ואחרים שמבקרים בארץ. מעבר לזה, לאף אחד אסור לעשות שימוש ברכב הזה. גם זה שר חוץ, כמו כל שר, זכאי רכב בשווי של כ-180,000 שקלים בערך בסכום הזה. השרים בישראל מעדיפים רבים מהם את הסקודה סופר, וגם הרכב הזה, הסקודה מהדקם הזה, נרכש במיוחד עבור גבי אשכנזי. אלא שגבי אשכנזי לא לקחת את הרכב הזה, הוא מעדיף לנסוע באודי בניגוד לנהלים, בניגוד לתקציר, ונוסע על הרכב הזה כאמור כפי שאנחנו... צריך לומר שזה לא רק נסיעה על הרכב והנהנתנות, ואפילו שחיתות שיש כאן, אלא גם הנושא הפרטי, לא בנו, עד לרגע זה לא קיבלנו תגובה מגבי אשכנזי לשאלה שלנו, כן. האם הוא דיווח מס הכנסה על שווי הרכב שבו הוא נוסע, כי יש הבדל בין לנסוע על רכב שהוא מעל 3 מיליון שקלים, לבין רכב של כ-180,000 שקלים, ואנחנו עלינו להמשיך ונעקוב. כן. בועז מיד גם ארץ צדוק כאן התייחס לדברים, לאחר שהוא באמת עשה מספר חישובים מאוד מעניינים סביב הרכב של גבי אשכנזי, וכמובן על עלויות ההוצאות שלו. בועז, תודה רבה ולילה טוב. לילה טוב. כן, אז ארץ, באמת אני רוצה התייחסות שלך. עד כמה באמת הסיפור הכלכלי כאן הוא נדבך עיקרי? כן, תראה, קודם כל העלויות למדינה הן עלויות מאוד גבוהות. עכשיו, לעניין גבי אשכנזי, יש היום תקרה של 500,000 שקלים בערך לשווי שימוש ברכב. מי שמקבל רכב מעבודה צריך לשלם עליו, כאילו זה חלק מההכנסה שלו, אז על רכב של 180 אלף שקל משלמים שווי שימוש מסוים, על רכב כזה שעולה הרבה יותר מ500,000 שקלים, ישלמו רק על 500,000 שקלים. אנחנו מדברים על תוספת הכנסה של 12,000 שקלים בחודש, זה פחות או יותר 6,000 שקלים שגבי אשכנזי צריך לשלם כל חודש לקופת המדינה, אם הוא שילם אותם או לא, כמו שבועז אומר, סביר להניח שהוא לא דיווח, כי בעצם זה לא רכב מורשה. הערכה גסה, אם אינני טועה, גבי אשכנזי נמצא כבר 7 חודשים בתפקידו כשר חוץ, להכפיל זה בערך בשבח. 42,000 שקלים כספי ציבור. 42,000 שקלים, כסף שהוא צריך... כל לכאורה כמובן. לכאורה למס הכנסה, במידה והוא לא דיווח על ה... על הרכב הזה, תשמע, לגבי אשכנזי יש, צריך להגיד, היסטוריה של עניינים פיננסיים בעייתיים, החל מחברת שמן בזמנו שהוא דיווח למשקיעים, דיווח שקרי, זה היה בבית משפט, זה כבר, הנושא הזה כבר נסגר, יש פה לא מעט דברים שאפשר לדבר עליהם. מעולה ארז, אז באמת גבי אשכנזי שעבר היה רמטכ"ל, וזה באמת לוקח אותנו לענייני ביטחון. איתנו כעת על קו הטלפון פרשננו הצבאי, קובי פינקלר. קובי, לילה טוב. לילה טוב,
לילה טוב, הלל, ברכות על התוכנית היפה. תודה רבה. אז קובי, בליל שבת האחרון, שוב מתח רקטות אל עבר העיר אשקלון. הפעם עושה רושם שהתגובה הייתה מעט משמעותית יותר. האם אמת? לא, תשמע, בהשוואה לפעמים קודמות, בפעם האחרונה זה היה לפני כשישה שבועות, התגובה הייתה אותה תגובה, כלומר תוקפים שלושה כיוונים, משלושה כיוונים ובשלושה כיוונים, גם מנהרת טרור, כל פעם מוספים את היכולת הזאת, וכאשר מגיע הזמן, אז הם עושים את הפעולה הנכונה. דבר שני שתמיד תוקפים, זה יפעל לייצור הרקטות, וזה הדבר המרכזי שמפריע לחמאס, כיוון שזה לא התקופה שבה הוא יכול היה להבריח דברים דרך סיני ודרך סודן, אז גם סודן עם ההסכמי ה... שלום העתידים עם ישראל, וגם סיני שנסגרה הרמטית על ידי המצרים, מצריך את החמאס לבנות בעצמה, ולכן הם בונים לעצמם את המתקנים הללו. ודבר שלישי, זה תמיד מפקדות של החמאס, כן. אז לא הייתה תגובה יתרה, אבל הייתה תגובה. קובי, חשוב לי לשאול אותך, האם יש איזשהו חשש מהידרדרות במצב הביטחוני, בין אם זה יהודה ושומרון, גזרת דרום, גזרת צפון? דווקא השבוע שעבר הייתה איזושהי התחמות, לכן צהל השאיר את החיילים שלו ביוצר רטיות עד יום שישי, לאט לאט תשתחרר הפקק הזה. אז גם בגזרה של עזה, חד פעמי קורה, לצערנו הרב, לא מספיק תגובה חזקה, אבל לא לכאן, לא למלחמה אנחנו הולכים ולא לאימות. קובי פינקלר, פרשן הצבאי והביטחוני של ערוץ 20, תודה רבה ולילה טוב. תודה, מודה לך. אני באמת רוצה להמשיך איתך כרגע באמת אולי לנושא הבוער כרגע על סדר היום. אנחנו נכנסים היום לסגר שלישי במדינת ישראל עקב התפשטות נגיף הקורונה. להבנתי, ופה אני באמת אשמח לשמוע כמובן את העמדה המקצועית שלך, הסגר הנוכחי, הנזק הכלכלי שלו, הוא קטן יותר מאשר אם התחלואה הייתה מתפשטת וחס ושלום המגיפה הייתה יוצאת מפרופורציה, ואת זה חשוב להסביר גם לצופים שלנו. נכון, קודם כל בנק ישראל מדבר על עלות של 2.5 מיליארד שקלים לשבוע של סגר, לעומת עלות של 6 מיליארד שקלים בסגר השני לשבוע. אנחנו מדברים על פחות מחצי מהעלות. נדמה לי שבמשרד האוצר דיברו על 3 מיליארד שקלים. בכל מקרה זה אכן חצי מעלות הסגר. גם כשאנחנו מדברים על האבטלה, לשכת התעסוקה צופה שיהיו בין 90,000 ל-120,000 דורשי עבודה חדשים. בסגר הקודם היו 291,000 דורשי עבודה חדשים. זאת אומרת, אנחנו מדברים גם על נתוני אבטלה הרבה יותר קלים בסגר הזה, גם על עלות הרבה יותר נמוכה בסגר הזה. אני חושב שאתה מאוד צדקת כשאמרת פה ב-8 בסיפור המרכזי, שלא באמת מדובר בסגר, מדובר באיזשהו ריסון מודק, מדובר בהקשחת המגבלות, לא מדובר בסגר. קודם כל, מערכת החינוך ממשיכה לעבוד באופן חלקי, זה אומר שאנשים יכולים לצאת לעבודה, ודבר מאוד מאוד מעניין, וזה אומרים גם בלשכת התעסוקה, גם במקומות האחרים, העסקים למדו לעבוד מהבית, למדו להפעיל את העובדים מהבית. אני היום רואה בבניין המשרדים שלי באמצע השבוע, בלי סגר, בלי כלום, חברות סגורות, משרדים חשוכים. אני שואל אותם כשאני רואה אותם בפנים, מה קורה? עובדים מהבית בחלק מהזמן, אז גם בסגר ממשיכים לעבוד מהבית. ארז, אני עכשיו רוצה לקחת אותנו למקום הבריאותי יותר, ולהעלות על קו הטלפון את יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. לילה טוב. שלום, לילה טוב. אז באמת אחרי ששמענו את ההשלכות הכלכליות, בוא באמת נדבר מעט על תחלואה. איפה אנחנו עומדים היום? אנחנו בעצם עומדים על המשך עלייה של מגמת התחלואה, גם במספר החולים המאומתים, גם במספר החולים הקשים, אחוז עומד על כ-4%. ובכל אופן הנתונים הללו, כרגע הם לא מאוד גבוהים. אנחנו מנסים להבין מדוע החליטו על הסגר הזה. אז בעיקר מה שבצד הבריאות אומרים, זה החשש העתידי, החשש מהעלייה האקספוננציאלית, וכך שגם אם היום פני המים נראים רגועים יחסית, מתחת לפני השטח, מתחת לפני המים, יש שם סערה של ממש, והם טוענים שאם לא נעצור את זה עכשיו, המשמעות יהיה הרבה יותר נפגעים, הרבה יותר נספים במגפה וחולים קשים. אולי יש בשורה טובה שמגיעה ממש בדקות האחרונות, ואנחנו יודעים שנדע הקצומים שיצא לדרך לפני כשבוע, עמד לפני מכשול משמעותי, לאחר שכל קופסת קפסולות, בוא נאמר כך, היא מספקת כ-975
קרוב לאלף בקבוקונים של חיסונים. זה אומר ששת אלפים בני אדם צריכים להתחסן מאותו מגש, ולכן אי אפשר היה לפתוח מרכזי חיסונים במקומות שאי אפשר להבטיח בהם בתוך שש שעות, בתוך שעות ספורות. כן. ששת אלפים מתחסנים, ולכן הצליחו במשרד הבריאות לחלק את החיסונים, את אותם מגשים, למגשים קטנים יותר של 50, 70 ו-250 מקבוקונים פלקומים באותו מגש, שזה מאפשר להגיע למקומות מרוחקים יותר ולפתוח עוד מוקדי חיסון, כאשר כל תרכובת של חיסון מספיקה לחמישה או שישה בני אדם. כן, יאיר, גם חשוב לציין שהיום מדינת ישראל עלתה למקום הראשון בקצב הענקת חיסונים לאזרחיה. אני רוצה לצרף לשיחה את ארז צדוק. ארז, כן. שאלה ליאיר. יאיר, תגיד לי, אנחנו מדברים כל הזמן על הסגר הזה, האם הוא נחוץ, האם הוא לא נחוץ. האם זה נכון בעצם שאלמלא היה פה סגר כרגע, וזה סגר קל, זה סוג של עוד מגבלות, איזשהו ריסון, אבל האם זה נכון שאם לא היינו עושים את זה עכשיו, אז עוד שבועיים היינו נכנסים לסגר דומה יותר לסגר השני, עם הרבה יותר מגבלות, עם עלות הרבה יותר גבוהה? זו בעצם הטענה של משרד הבריאות. אתם יודעים, לכאורה, יש פה כרוניקה ארוכה מאוד של שרשרת טעויות שהתקבלו ברשלנות אולי, כמו נתב"ג, אי בדיקות קורונה לכל מי שמגיע לישראל, בניגוד לכל מדינה מערבית וגם לא מערבית אחרת בעולם, ועוד כהן וכהן האירועים, כאשר גם לפני שלושה שבועות נניח, כאשר במשרד הבריאות באו והעירו בהערות מעבבים על הסכנות האפשריות מפני התפרצות מחודשת של הגל, באו בקבינט הקורונה, הקורונה, ואמרו, אוקיי, לא נעשה כלום, ואם התחלואה תראה ב-2500 מאומתים חדשים, אז נלך להגבלות ריסון מהודק. בסופו של דבר, גם ב-3500 מאומתים חדשים, חצינו מזמן את ה-2500 ולא נעשה שום דבר, כך שכשלא עושים שום דבר, אז הקורונה ממשיכה אקספוננציאלית ועולה ועולה. במחיר המשרד הבריאות, אנשי המשרד הבריאות, נכון שבתקשורת היו אוהבים להיכנס מהם ולומר שהם התאהבו בסגר והם התאהבו במגבלות, טוענים שיש עליהם את האחריות והם לא מקבלים את ההחלטה הזאת בצורה קלה מאוד. הם אומרים, קל מאוד לכל המבקרים שלנו לבוא ולומר מה לא, אבל הם לעולם לא יגידו מה כן. ובסופו של דבר, גם שרון אלרועי אומר את זה היום בוועדת הכנסת, בסופו של דבר מי שצריכים לקבל את האחריות ואת ההחלטות, אלו אנחנו, ואנחנו אומרים שאין מנוס אחר מאשר אותם מגבלות מהודקות. ראינו בהחלט היום את דוקטור שרון אלרועי, יוצאת מגדרה ופשוט צועקת בוועדת הכנסת וזועקת ומשוות באמת לאיזושהי הבנה שם. יאיר קראוס, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב. לילה טוב. אנחנו כעת יוצאים להפסקת פרסומות, מיד לאחריה ראיון עם פרופסור נחמן אש, כאן קטע מתוך הסיפור המרכזי, וגם קטע מאימות סוער שהיה היום בזמן כנסת עם יערה זרת, שווה להישאר מיד לאחר הפסקת פרסומות. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. היום ויכוח סוער בזמן כנסת בין הורה מהנהגת ההורים הארצית לבין אבי גרינצייג, שם לאחר החלטת ועדת החינוך לפסול את החלטת הממשלה ולהמשיך ולאפשר פעילות של בתי הספר, באמת גרמה לויכוח סוער. בואו נראה קטע ממנו. הפתיחה שנעשתה שעליה הייתה ביקורת והכל הייתה כבר אחרי שכבר מצאו את ההסכמות עם משרד הבריאות ואיך לעשות את זה וברווחים ושמירה וכו' וכו'. ועדיין צריך לזכור בסופו של דבר שיש איזושהי הדבקה, אנחנו לא יודעים כמה, אנחנו לא יודעים איך, נכון שילדים כנראה מדבקים פחות או מסוכנים פחות או איך שלא נקרא את זה, האם זה שווה את המחיר? האם עם כל האהבה ועם כל הרצון שהילדים ילמדו עוד כמה ימים, האם זה שווה את החיים של עוד 15 אנשים שימותו? זה לא עוד כמה ימים, הם כבר 9.5 חודשים בבית. השאלה, איך את מתמחרת מוות של אנשים? אני אגיד לך מוות של אדם אחד, כן בא בחשבון של 2, של 5? לא, אני אגיד לך איך אני מתמחרת, זה מאוד פשוט בעיניי. אובדנות של ילדים היא משהו שאפשר לשים עליו את האצבע, יש עלייה באובדנות, יש עלייה בניקו. את מכירה ילד אחד שהתאבד בכיתה ועבוזה, אין לוחק בגלל הסיפור הזה? כן. אני לא שמעתי את כזה מקרה. אז אתה לא שמעת, אבל אנחנו... אבל אני יודע דבר אחד, שנייה. האם מוסכם שיש איזושהי הדבקה מינורית של ילדים? ברור שיש הדבקה, אתה יודע איפה אני מרחשת בכיר? האם אנחנו מוכנים לקחת את החיים האלה? אז אני אגיד לך את התשובה של משרד הבריאות. לא יודע, לא לוקח עליי. אני אתן לך את התשובה של משרד הבריאות היום, מנכ"ל משרד הבריאות
סגן שר הבריאות, בכיר בשר במשרד הבריאות אמר היום, שהם חוששים מההדבקות שיש במפגשים שאין בהם יותר מדי שליטה. עכשיו תתעוררו כולם, הילדים נפגשים. הילדים נפגשים בבית הספר. השאלה באיזה כיף, בחוץ, מקום סגור, מקום פתוח. הם נפגשים בחוץ. הם נפגשים בחוץ. כשהם בבית הספר, מה קורה? המורה מקפידה שהם יהיו עם מסכה, הם נפגשים בקבוצות קטנות. מה שלא קורה כשהם נפגשים בחוץ. לא, אבל את מדברת על סגר, כשאת מדברת על תקופה של סגר, זה מאוד משמעותי, כי אם הם יישארו בבתים, אז הם לא ייפגשו. הם ייפגשו גם בסגר הקודם. הם ידברו בזום ומשחקו בפלאפון. המפגשים הספורדיים האלה, פה הבעיה שלנו. כשהם נפגשים בכיתות, יש לנו פחות בעיה. טוב, אני לא, אני, אגב, רגע, שלא יצטער זה, אני לא נגד פתיחת הזה, רק אני אומר, בסוף צריך כתפיים מאוד רחבות בשביל לקבל כזו החלטה. נכון, זה עניין של לקחת מכלול של שיקולים ולראות כרגע מה הכי גרוע, וכרגע המצב של הנוער הוא קטסטרופלי. הילדים האלה במצב אובדני, הילדים האלה בדיכאונות, יש עליות של עשרות אחוזים בפניות לאלם. חברים, תתעוררו, יש עוד חוץ מקורונה, וזה העוד. אי אפשר יהיה להציל את הילדים האלה אחר כך. כן, בהחלט ויכוח סוער שהתלהט. הכל התחיל היום בכנסת ישראל, וכעת אנחנו רוצים לצרף אלינו את חבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד. עמית, לילה טוב. לילה טוב, לילה טוב הצופים. אז אני באמת רוצה להתחיל איתך מהנושא הבוער על סדר היום. היום ועדת החינוך מבטלת למעשה את החלטת הממשלה, ומחליטה ש... ממחר עולם כמנהגו ינהג, מדינת ישראל הולכת לסגר, אבל בתי הספר ימשיכו למרות ואף על פי כל האזהרות של גורמים בכירים ואנשי מקצוע במשרד הבריאות. כן, אני לצערי לא יכולתי היום להיות בוועדת הכנסת, וההחלטה הזאת עברה. היא משקפת, היא לא משקפת דיון מעמיק, היא יותר משקפת ניסיון פופוליסטי של רם ושל כחול לבן, של רם שפע, יו"ר הוועדה, לתת איזושהי הקלה. אפשר מאוד להבין את סופית ואת את ועד ההורים, את הנהגת ההורים מבחינת הצרכים של הילדים, הלימודיים והחברתיים, אבל צריך להסתכל על זה בפרספקטיבה שאנחנו נמצאים בה, ואנחנו נמצאים בסגר אחרון של עוד כשבועיים או שלושה שבועות, שהציבור צריך להתאפק, וקצב החיסונים פה במדינה מוביל אותנו מיד אחר כך למה שקוראים היום דרכון ירוק, ואני חושב שזאת הפרספקטיבה שצריך לראות את הדברים. חבר הכנסת הלוי, יש טענות שאומרות שלמעשה כרגע ראש הממשלה מוביל אותנו לסגר משיקולים פוליטיים. מה תגובתך? ההפך, הפוך. אם היו לו שיקולים פוליטיים במובן ש... שמדברים אליהם, אז הוא היה צריך לשחרר את כל הלחצים הללו, כמו אלו שראית עכשיו, ולומר לכולם, תלכו כרגיל, ראש הממשלה נוהג באחריות, הנתונים של צמיחת התחלואה והתמותה, כפי שהוצגו גם בפנינו, הם נתונים שבהחלט מחייבים התערבות מהסוג הזה. אפשר, שוב אני אומר, אפשר להתווכח ואפשר להביא ביקורות שונות, בסך הכל אתה תמדוד את ישראל ביחס לכל העולם, תראה שמצבה של מדינת ישראל, גם במדדים הכלכליים, גם במדדי התברואה, הם מדדים יחסית טובים מאוד ביחס לעולם. כן. כולנו נעים פה על גשר צר מאוד בין הזכויות השונות או בין הצרכים השונים לבין התחלואה והתמותה. אנחנו הלכנו על הגשר הזה, אני אומר שוב, אפשר לבקר, צריך בסוף למדוד כדי לראות את התמונה המלאה והנכונה, לראות את הדברים גם ביחס לעולם. תראו את מדדי הכלכלה של חברות דירוג האשראי, של הבנק העולמי, תראו את מצב התמותה, כן, בגרמניה פי 10, כן, פר קפיטה, וכן בכל אירופה שנכנסת עכשיו לסגר נורא נורא מהודק. כן. לכן אני אומר שוב, ביחס לנתונים, ובהתחשב בעובדה שאנחנו בעוד שבועיים, שלושה, יוצאים בעזרת השם מחירום לשיקום, ומקיפאון לצמיחה, אז אני חושב ש... כן, חבר הכנסת הלוי, אני רוצה לקחת אותך כרגע לעניינים הפוליטיים. על פי סקרים אחרונים, עושה רושם שכרגע הגוש שאומר שלא יישב בכל מחיר עם, בממשלה תחת נתניהו, גדול יותר מהגוש שאומר שכן. אני חושב שהשיח הציבורי הזה, אנחנו חייבים למחות כנגדו ולא לתת לו יד. מה זאת אומרת לא לשבת עם נתניהו?
את מי בדיוק הם מחרימים? מה זה גוש שאומר, אני לא יושב עם נתניהו? יכולה להיות מפלגה שאומרת, אני לא יושבת עם קווי יסוד מסוימים, אני לא אכנס לקואליציה. אני לא יושבת עם מפלגה שחותרת תחת מדינת ישראל. מה זאת אומרת? הם מחרימים 1.5 מיליון או 2 מיליון אנשים? איזה מין התנהגות דמוקרטית וזה... אבל בסופו של דבר, עמית הלוי, גם אם אתה פחות מסכים, ההתנהגות היא עדיין לגיטימית במדינה דמוקרטית. פסילה של מפלגה כזו או אחרת, מימין או משמאל, זה דבר שהוא בשגרה במדינת ישראל. בסופו של דבר, הנתונים לא מדהיגים אותך בתור חבר כנסת בליכוד, שעל פי סקרים ייתכן, ובסופו של דבר לא תרכיבו את הממשלה הבאה. אתם לא נערכים לכך? לא, סליחה שאני מתעקש על אל. פסילה עקרונית של מפלגה, לא על בסיס שהיא אנטי-ציונית או חותרת תחת המדינה, היא דבר שלא צריך לעבור לסדר היום, ואני מאמין ומקווה שגם המפלגות שאומרות את זה עכשיו, בסופו של דבר, כשיגיעו לנקודת הקצה, לא יתנהלו ככה, כיוון שזה כן, זה דבר לא דמוקרטי, אין פסילה על בסיס אישי. מה, זה חרם? כן. יש לנו, זה אנשים שנלחמים נגד BDS, עכשיו זה BBBDS, זה דבר חדש, דבר לא מקובל. אנחנו לא מודעים לשאלתך. בתקווה לאהבת ישראל, בכלל עם ישראל, אהבת חינם, אני מסכים איתך לחלוטין. חבר הכנסת עמית הלוי, תודה רבה ששוחחת איתנו, ולילה טוב. לילה טוב, תודה רבה. ועכשיו נעבור לראיון שקיימנו היום עם פרויקטור הקורונה, פרופסור נחמן אש, שאמר בהחלט מספר דברים מעניינים. בואו נראה. פרופסור נחמן אש, שלום. שלום רב הלל. אז היום מדינת ישראל נכנסת לסגר שלישי. הפעם עושה רושם שאנחנו בחוסר ברירה. כן, אנחנו נמצאים בנקודת זמן שבה התחלואה עולה בצורה משמעותית. אנחנו רואים את זה בשבועיים האחרונים. אם אנחנו רוצים לעבור את התקופה הזאת בשלום, כדי להגיע למקום שבו החיסונים משפיעים ואנחנו יוצאים מכל האירוע הזה, אנחנו צריכים את הסגר הזה כדי להוריד את התחלואה בצורה מהירה בשבועות הקרובים. פרופסור אש, העמדה שלך לגבי התחלואה הידועה, מזה מספר שבועות יאמר לזכותך, אתה התרעת על המצב בו אנחנו נמצאים היום, אבל יש מי שהיסס בכל הטלת ההגבלות, זאת הייתה טעות? בהחלט ייתכן, אנחנו באנו עם הצעה שמטרתה הייתה למנוע סגר. הריסון המהודק, היו בו מגבלות בעיקר על העסקים, על המסחר, ולשמור את מערכת החינוך מתוך הכרה בחשיבותה. ויתכן מאוד שאם היינו עושים את זה מספיק מוקדם, אז לא היינו מגיעים למצב שצריך סגר. תראה, ההחלטה היא קשה. זה צעד לא פשוט. אנחנו באנו לפני שבועיים עם ההצעה לעשות ריסון מהודק, שהוא קצת יותר קל מאשר סגר, משאיר את מערכת החינוך פתוחה. ההחלטה בסופו של דבר של הממשלה הייתה לחכות עם זה, והגענו למצב שבו אנחנו צריכים להערכתי את הסגר הזה, ואנחנו היום מתחילים בסגר. אני מקווה מאוד שהאפקט יהיה משמעותי ונצא מזה בצורה טובה ולא ייגרמו נזקים גדולים, אני מעריך שכך יהיה, כך ש... בסופו דבר אני מסתכל בצורה אופטימית על התקופה הקרובה. אם היינו נכנסים לריסון מהודק ברגע שאתה דרשת אותו, יכול להיות שהסגר היה קצר יותר? בהחלט ייתכן. אנחנו באנו עם הצעה שמטרתה הייתה למנוע סגר. הריסון המהודק, היו בו מגבלות בעיקר על העסקים, על המסחר, ולשמור את מערכת החינוך מתוך הכרה בחשיבותה. ויתכן מאוד שאם היינו עושים את זה מספיק מוקדם, אז לא היינו מגיעים למצב שצריך סגר. אז לגבי מערכת החינוך, בסופו של דבר הוחלט שגנים א' עד ד', י' א' עד י' ב' ימשיכו בלימודים כרגיל. היום מתכנסת ועדת החינוך ומבקשת לפתוח את כלל הגילאים. האם זאת תהיה טעות? אני חושב שזאת תהיה טעות. הלכנו כברת דרך... משמעותית. אנחנו בהצעה המקורית שלנו חשבנו שצריך לסגור את כל מערכת החינוך כדי לקיים סגר מלא. קיבלנו בסופו של דבר את ההחלטה שלומדים עד כיתות ד' וי' י' ב' בגלל החשיבות של הבגרויות. מעבר לזה, זה יפגע משמעותית באפקטיביות של הסגר, יחייב אותנו לעשות צעדים יותר ארוכים ובסופו של דבר יפגע בכולנו. אז לדבר חיובי יותר, מדינת ישראל נמצאת כרגע
מקום שני בעולם מבחינת כמות החיסונים לנפש. עד כמה באמת הבשורה הזאת יכולה להביא לנו תוך יחסית זמן קצר איזשהו סיום של נגיף הקורונה שמלווה אותנו כבר כ10 חודשים? זאת התקווה שלנו. אין תקווה אחרת מאשר החיסונים. אנחנו, כשנחסן את שיעור האוכלוסייה בצורה משמעותית, אנחנו מתחילים עם האוכלוסייה המבוגרת כדי למנוע תחלואה קשה ותמותה, ולאחר מכן נעבור בצורה רחבה יותר לאוכלוסייה, לכלל האוכלוסייה, במרץ, אפריל, נוכל להקל בצורה משמעותית בצעדים שאנחנו עושים, לפתוח את המשק בצורה יותר רחבה ומהירה, ובקיץ אני מקווה שהסיפור הזה בעיקרו יהיה מאחורינו. באמת רואים את התקווה, וזה אך ורק בזכות החיסונים, אין דרך אחרת. מבחינת תאריכים, השערה שלך, מתי בערך אנחנו נוכל להתחיל ולחזור לשגרה כמה שיותר נורמלית ממה שאנחנו זוכרים לפני נגיף הקורונה? צעד ראשון להערכתי יהיה בסביבות מרץ-אפריל. כולנו מקווים שאת פסח נוכל לחגוג בצורה יותר חופשית. אבל עדיין אני מעריך שאני צריך ללכת עם מסכות, ועדיין ללא התקהלויות מאוד גדולות. בקיץ ולקראת הסתיו הבא, כשנגיע לחיסון של 60-70% מהאוכלוסייה, נהיה במקום אחר. אנחנו בסופו של דבר המדינה עכשיו הולכת לתקופת בחירות. יש חשש שגורמים פוליטיים בסופו של דבר מנהלים את המדינה, ינצלו את התקופה הזאת ובסופו של דבר יזיקו להתמודדות עם נגיף הקורונה? תראה, התפקיד שלי הוא מקצועי, ואני פה כדי לשים את הנתונים המקצועיים ואת ההחלטות המקצועיות בפני מקבלי ההחלטות. אני מקווה מאוד שהפוליטיקה לא תשפיע בצורה משמעותית סביב הבחירות. אני באמת מרגיש את תפקידי לעשות את זה, שזה לא יקרה, שההחלטות תהיינה מקצועיות. נותר רק לקוות, בוודאי שהסיטואציה הפוליטית סביב הבחירות היא מורכבת. כן, אז אני רוצה לחזור אותך באמת לעניין החיסונים. לעניין מאוד מאוד משמעותי, אמנם יש קולות בציבור שאומרים, אולי אני לא אתחסן, אם הסביבה שלי תהיה מחוסנת, אז גם אני אהיה מחוסן. יש אוכלוסייה ספציפית שאתם מזהים בה, סירוב לחיסונים? אז ההיענות לחיסון היא מאוד מאוד חשובה, וחשוב שכולם יענו. אי אפשר לסמוך על האחרים שהתחסנו, כי זה לא קורה בצורה חיסון כזאת. חיסון העדר. נכון, אנחנו צריכים חיסון של מרבית האוכלוסייה. ואנחנו מסתכלים על המגזרים השונים, ורוצים לראות היענות טובה בכל המגזרים. בשלב הזה אנחנו מודאגים מהמגזר הערבי, מהחברה הערבית, אנחנו רואים שיש שם היענות יותר נמוכה, אנחנו מגבירים את ההסברה, כנראה שהפייק ניוז משפיעים שם בצורה יותר משמעותית, ואני מקווה שנתגבר על זה. ואני קורא מפה למגזר הערבי, לאנשי החברה הערבית, לבוא ולהתחסן. חשוב מאוד להתחסן, וכולנו באותה מדינה קטנה שאנחנו צריכים שכולם יתחסנו. פרופסור נחמן אש, מנהל מגן ישראל, תודה רבה. תודה רבה, הלל. כן, זה היה פרויקטור הקורונה, נחמן אש, שבהחלט אומר דברים חשובים לתשומת לב כולנו. אופטימיות, אופטימיות, רואים את האור בקצה המנהרה, עוד קצת להקפיד על הנהלים. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מחכים לכם כאן, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם. אנחנו עדיין ממשיכים להתעסק במגפת הקורונה, הסגר השלישי שאנחנו נכנסים אליו. ארז, אני רוצה לעבור אליך. בסופו של דבר אנחנו נדע לצלוח את המשבר הזה. מה באמת הולך לקרות ביום שאחרי? איזה תוכניות כרגע יש בפתחם של מקבלי ההחלטות בכדי לחזור כמה שיותר מהר לשגרה, לפחות כלכלית נכונה? כן, צריך להבין, קודם כל אנחנו נמצאים במצב טוב, יחסית טוב, למרות הקורונה ולמרות כל מה שקורה. היינו אמורים להיות במיתון של למעלה מ5%, אנחנו במיתון של 4.2% בלבד ירידה בתוצר השנה, שזה נתון טוב מאוד. במחצית השנייה של נובמבר אנחנו היינו ב12.6% אבטלה, כבר ירדנו לקראת 10% ולקראת נתון חד ספרתי. להערכתי אנחנו נהיה בנתון חד ספרתי כשנצא מהקורונה. צריך להבין
שבנק ישראל דיבר על בין 17 ל-20 אחוזים אבטלה בסוף שנה, ובמחצית השנה של נובמבר היינו כבר ב-12.6 אחוזים. זאת אומרת, הביצועים שלנו הרבה יותר טובים מהמצופה. מה שצריך לעשות עכשיו זה ברגע שאנחנו מתחילים לצאת החוצה, לדאוג למנועי צמיחה. כל העסקים שנאלצו להיסגר, לתת להם הלוואות בערבות מדינה, לאפשר להם לפתוח את העסק, להפחית רגולציה, לאפשר להם לפעול. אנחנו נגיע, המשק כבר יתקן את עצמו, הבורסה עולה, יש אופטימיות, נכון שיש מקרים שצריך לדאוג להם, ויש מקרים קשים, אנחנו לא מתכחשים לזה ואנחנו מכירים את זה, אבל מעבר למקרים הבודדים, כשאתה מסתכל על הכלכלה עצמה, הכלכלה שלנו חזקה, מהחזקות בעולם. אנחנו, תשמע, נתוני אבטלה שמתקרבים ל-10% כבר עכשיו, כן. כשמדברים על 17-20%, זה דבר מטורף. יש למשק הזה את היכולת להמריא. מדברים, אגב, על צפי של צמיחה של 4.5% כבר בשנת 2021. זה תחזית של בנק ישראל. כן. במידה ויאפשרו לעסקים לצמוח, לא להפריע להם, להפחית רגולציה, לתת להם את הדברים שהם צריכים, לדאוג למנוע צמיחה, אני חושב שאנחנו נוכל לצאת מזה גם כלכלית, בצורה מאוד מאוד טובה. אפשר להיות אופטימיים. חשוב מאוד להגיד דווקא לציבור, תדעו, הכלכלה שלנו חזקה, אל תאמינו לכל הפוליטיקאים שאומרים שהכלכלה בעייתית, שאנחנו חלשים, אל תאמינו. כן. אנחנו צריכים את האופטימיות כדי לצאת מזה. אם תהיה פסימיות, זה קשה נורא לצאת. עם אופטימיות, קל לצאת. נושא נוסף שאני רוצה לעסוק איתך בו, יש כרגע כיוון של מספר אנשים שהובילו מחאות חברתיות סביב משבר הקורונה, שהם הולכים לבמה הפוליטית. כן. כן, עורך דין רועי כהן, שהוא נשיא לשכת העצמאים בישראל, הוא היה פה באולפן שלנו מספר פעמים, צעק על כל נושא העצמאים, נמצא בכל ההפגנות של העצמאים, הצטרף לאופר שלח, למפלגה שאופר שלח מקים. הוא טוען שזו מפלגה כללית, אבל הוא יהיה נציג העצמאים במפלגה. שלושה בכירים מאני שולמן פרשו, הקימו תנועה בשם תכלס, והכוונה שלהם לרשום אותה כמפלגה ולרוץ כמפלגת עצמאים נוספת. לא מבין למה אנשים עושים את זה, למה אנשים שלא מוכרים שוב עושים את אותה טעות שוב ושוב, וחושבים איכשהו שהם יכולים לקבל כמות קולות סבירה, עזוב את אחוז החתימה. זה גם, אני חושב, מעט מזכיר מה שקרה בשנת 2011, שהייתה באמת מחאה חברתית, שעד היום יציג שמולי, סתיו שפיר, ועוד כל מיני כוכבים במרכאות, פנו בסופו של דבר לכנסת ישראל. יכול להיות שיש כאן איזשהו פורמט חדש של חבר כנסת נולד, שדרך המחאות בעצם מוצאים את עצמם במשרה ציבורית בהחלט נחשקת. קודם כל, בלי להזכיר שמות, אני יודע שיש חלק לא קטן מהעצמאים שמחו שבנו על זה, יש חלק שתכננו את זה, ויש חלק שאמרו, אני רוצה להגיע לכנסת, יש לי פה עכשיו משהו לרכב עליו. מנוף צמיחה. דווקא אנשים כמו אביר קארה, יושב ראש, אני שולמן, הוא דווקא מאסס והוא דווקא לא ממהר ללכת לפוליטיקה, אבל גם על אלה שלא הולכים ומקימים מפלגות, יש לא מעט מפלגות שמחזרות אחריהם. כל המפלגות היום רוצות את הפעיל מחאתי בעד העצמאים, כדי להראות שהם גם אכפת להם הנושא הזה, והם גם הולכים לטפל בו. כן. אבל שוב, יש המון תחרות, יש את נפתלי בנט שמדבר על זה, המפלגות האחרות גם עוסקות בנושא. אני אומר לעצמאים, בסך הכל, תלכו לאן שאתם רוצים, אבל שתדעו שהכלכלה פה מנוהלת בצורה מצוינת. אנחנו מהמקומות הטובים בעולם, כן. הם לא ממש אתה יודע מה? בשניים, שלושה העליונים אפילו. ארז, אני רוצה לעבור איתך לנושא הבא. אתמול בלילה בעצם הפגנה במחאה למותו של הנער אהוביה סנדק, ובאמת היה שם באמת אלימות קשה, גם מצד המפגינים, 11 שוטרים נפצעו, וגם תמונות מאוד קשות שראינו, אלימות כלפי שוטרים. נער אחד קיבל אגרופים לראשו, והיום ביחד עם עורך דינו, הוא היה כאן באולפן הסיפור המרכזי. בואו נראה קטע מהדברים. אני עכשיו בן 17, עוד מעט בן 18. אתמול חזרתי מהישיבה, נסענו משפחה להפגנה. הלכתי עם גיסי לתעד את החיילים וזה.
טוב, אחר כך, תוך כדי שגיסים את החיילים, באים אליי, בא אליי בחור, אומר לי, הייתי עם החיילים מאחורה, עם השוטרים, עם השוטרים מג"ב. שמעתי אותם, שוטרים, לא זוכרים, מג"ב או יס"מ, שמעתי אותם בקשר, אומרים שהם סימנו אותך. לא הבנתי למה שהם סימנו אותי, אז הוא כזה הקשבתי לו, לא עשיתי שום דבר. מגיע לחצי דקה אחר כך עוד בחור, אומר לי, שמע, סימנו אותך כדי לך ללכת. טוב, הלכתי למדרכה שם, ליד התחנה, אחרי כמה דקות, יש שם איזה מישהו שצועק, חיילים עליו, שוטרים אגב עליו, ומחבצים, הוא צועק, תציל אותי, תציל אותי, תציל אותי. אני רואה אותו, אני רואה אותו כולו, תציל אותי, תציל אותי. רציתי לעזור לו. בקושי מצליח לגעת בו, תוך שנייה, באים שלוש, יסם לי כאן, אני לא יודע מה זה, באים, מפוצצים אותי מכות אחת שם, אפשר לראות, פשוט... לא אמרו לך קודם, תזוז הצידה, או משהו ישר, התנפלו עליך ו... פתאום משום מקום הוא מאבד את זה לגמרי, מתחיל לתת לי מכות פסיכיות, משהו הזה היה. כן, בהחלט אירוע לא פשוט, וכרגע מדווחים לי שיש לנו את כתבנו מוטי קסטל, שכרגע מדווח לנו מהכניסה לעיר ירושלים. העימותים, ההפגנות נמשכות, מוטי. כעת בכניסה לעיר ירושלים, מתחת לגשר המיתרים, כוחות המשטרה פינו את הכביש שהיה חסום כאן לתנועה במשך שעה באמצעות מכתזיות ומעצרים. הנה, ממש ברגע זה מבוצע כאן מעצר. וכך זה נראה כעת, מאות מחבריו של אוריה סנדק, זיכרונו לברכה. מוחים, הם לא מתכוונים לוותר, הם דורשים ועדת חקירה חיצונית. הם צועקים וקוראים לסגור את ימ"ר ש"י, משטרה של רוצחים. וזה התמונות כאן כרגע, מהכניסה לעיר ירושלים. תודה רבה, מוטי. דיווח ארז כרגע מהכניסה לעיר ירושלים. ובאמת אנחנו שומעים היום תגובות גם מצד המשטרה וכמובן מצד המוחים. טענות הדדיות. אני חושב שבסופו של דבר האלימות באמת הייתה דו צדדית, אבל דברים כאלה אנחנו לא רואים בהפגנות אחרות. לא, אנחנו לא רואים. היד קלה על ההדק, אנחנו רואים את זה. ראינו בסרטונים את השוטרים שבחמת זעם מרביצים למפגינים. תשמע, אני אגיד לך משהו. החוק אומר ששוטר שפוטר בשל עבירה שיש עם הקלון, או שהוא חשוד בעבירה שיש בביצוע פגיעה חמורה בחובותיו כשוטר, לא זכאי לפיצויי פיטורין. אם השוטרים האלה שמכים מפגינים על לא עוול בכפם, אוקיי? אני לא מדבר על מפגין שזרק אבנים ומשתלטים עליו כדי לקחת אותו למעצר. אני מדבר על שוטרים שמתנפלים על מפגינים בחמת זעם. אם הם ידעו שהם מפוטרים, ומפוטרים ללא פיצויי פיטורין, כמו שאומר החוק, תשמע, זה עונש ש... מספיק מרתיע בשביל שלא יתנהגו בצורה כזו. אבל מה? שוטרים לא מפוטרים, לא עושים להם כלום, אין שום סנקציה, ולכן קורה מה שקורה. כן, אז אני באמת רוצה כרגע להקריא לך את תגובת המשטרה, כפי שהתקבלה לגבי האירוע הספציפי הזה. מדובר בתמונה חלקית של אירוע בהותקף שוטר, וננשך על ידי החשוד שנעצר. אגב, זאת טענה שהוא מחיש מכל וכל. כבר מתחילת המחאה לימה נקטו המפגינים באלימות שכללה עימות עם השוטרים, יידוי אבנים לעבר כוחות המשטרה ולעבר אזרחים תמימים. סבו נזק גרמו לפציעתם של 11 שוטרים שחלקם אף פונו לטיפול בבית החולים. למרות האמור כי מקובל פרטי האירוע ונסיבותיו נמצאים בבדיקה של המחלקה לחקירת שוטרים. אני חושב שבסופו של דבר המשפט האחרון אולי נותן איזושהי תקווה לנער, אבל חשוב לי לציין שהודעת תגובה כזאת של משטרת ישראל, בדרך כלל אנחנו לא רואים בהפגנות אחרות תיאורים קשים כמו אלימות קשה, אבנים, הסב ונזק, אזרחים תמימים, שזה בהחלט מעניין לראות. אני חושב שאם שוטר טוען שהוא ננשך על ידי מפגין והמפגין טוען שהוא לא נשך, אפשר לקחת את שניהם למכונת אמת ולברר את הנושא הזה. צריך לשקם את אמון הציבור במשטרה, חייבים לעשות את זה, כאלה מראות לא יכולים להימשך, אין סנקציות נגד השוטרים, המשטרה חוקרת את עצמה, מח"ש, זה לא גוף שבאמת
יש לו איזשהו קרדיט בציבור כדי לחקור את השוטרים, בעיה. כן, בסופו של דבר גם השר אמיר אוחנה התייחס לדברים מספר פעמים. אירוע רודף אירוע כרגע, בתקופה לא פשוטה יש לציין, כן. שבה משטרת ישראל מתמודדת עם דברים לא פשוטים, לעתים גם כמובן פועלת בצורה פחות טובה, אנחנו נקווה שהדברים בסופו של דבר יתוקנו. ארץ צדוק, לילה טוב, תודה רבה שהגעת אלינו. לכם הצופים בבית, עד כאן חדשות הלילה, תודה רבה שצפיתם, לילה טוב.